אחת כפתיחה, לפני כשבע שנים התחלנו פה בבית כנסת הרמב"ן את המסורת של מצוות והגדת לבנך, שאנשים מוותיקי החברים שלנו שנושאים בגוף ראשון את הסיפור של מאורעות ימי השואה של יהדות אירופה יעבירו לנו לדור שני ולדור שלישי, יעבירו לנו במצוות והגדת את הסיפור, משתדלים גם להקליט אותו, כדי שהפנים שנמצאות איתנו בתפילות ובשיעורי תורה, יקבלו גם עומק של חוויית הנפש של האדם שחי איתנו עם זיכרונות כל כך עמוקים של עבר, וכדי שאנחנו נוכל להנחיל את הסיפורים האלה לדורות הבאים. וככה מצטברים אצלנו שנה אחרי שנה, סיפור אחרי סיפור, ואנחנו מגלים גם את הקשרים בינינו, ומגלים גם את היכולות של ההנחלה. כבוד גדול, באמת כבוד גדול לכולנו, שהערב הזה מצליח להפוך להיות לחלק מהשפה המקומית שלנו. שמצפים כבר, עשרה בטבת, שיהיה לנו את הויגדת של השנה. השנה ברוך עמנואל מכבד אותנו בסיפור שלו, ואת הניגון שמלווה יעשו הפעם, התרגלנו לברלין בשנים האחרונות, עכשיו יש לנו את נומי וביתן, שברג לנברג, דור שני, שלישי, כבר רביעי של רמב"ן, בסדר? נכון? דור שלישי ורביעי של רמב"ן. אז אני מזמין קודם כל את נומי ואת איתן להתחיל בניגון, ואז ברוך יעלה ויתחיל את הסיפור שלו. בבקשה. והגדת לבנך, זה לא רק המילים שמסרבות את הסיפור, אלא כמובן המנגינות שמתלוות. ולקראת הערב הלכתי לבקר את ברוך ולשמוע קצת ולמצוא איזה ניגונים יכולים להתאים. אז הבחירה של הניגונים לפני ובאמצע זה עשינו ביחד. אנחנו פותחים באדון עולם שכולכם מכירים, אתם כבר מוזמנים להצטרף לשיר איתנו. זה אדון עולם שיש לו היסטוריה מאוד ארוכה, וברוך כילד כבר הכיר אותו גם בבית הכנסת שלו, ואנחנו ממשיכים.
קצת, אני מתנצל לפני כן שאני מאוד מאוד לא רגיל לדבר בציבור. שמי ברוך עמנואל, נולדתי ב-1929 בעיר המבורג שבגרמניה. להוריי, מרדכי וחנה עמנואל גולדשמידט. בתי חנה, הקרויה על שם אימי, תקריא במהלך דבריי קטעים אחדים מתוך הספר שכתב אחי יונה, זיכרונו לברכה. הספר נקרא יסופר לדור, ובו קרות המשפחה בזמן השואה. בשנת 1933, בעלייתו של היטלר לשלטון, עברה משפחתי להולנד, וחשבו ששם יהיו מוגנים. ב-1940 פלשו הגרמנים להולנד, החיים הלכו ונהיו יותר קשים בהדרגה. חייבו יהודים מגיל 6 לדבוש טלאי צהוב, אסרו להם להיכנס למקומות ציבוריים, פארקים וכו'. על הילדים אסרו ללמוד בבתי ספר הכלליים. ערב שבת נשוא יצא איסור שימוש בתחבורה ציבורית. זו הייתה שבת הבר מצווה שלי. וכל האורחים אשר הגיעו מחוץ לעיר חזרו עוד לפני כניסת השבת לבתיהם. זו הפעם הראשונה בחיים שהייתי ממש עצוב. הוריי עשו ככל יכולתם לחגוג בכל זאת. כאשר החלו המשלוחים למחנות ההשמדה, אנחנו, כמו יהודים רבים אחרים, התחבאנו אצל גויים. היינו משפחה בת 10 נפשות והתפזרנו בין כתובות שונות. האדם שדאג למקומות המחבור הוא זה שהלשין עלינו. והמשטרה ההולנדית תפסה אותנו ואחר כך שחררה אותנו תמורת שוחד. חזרנו הביתה חוץ מביציה ותהיה הקטנה. ביתיה חוזרת הביתה. לא כל הילדים חזרו הביתה. ההורים מצאו מחבור עבור ביתיה בת 3 אצל משפחת גויים, אדון וגברת גראסברגן, בכפר במערב הולנד. ההורים השאירו שם גם מספר תמונות משפחתיות, כדי שביתיה הקטנה לא תשכח את משפחתה. כמו כן, מסרו שם את הכתובת של סבא וסבתא בציריך על כל צרה שלא תבוא. כאשר חזרנו ימים אחדים לפני שבועות תש"ג לביתנו, לא החזירו ההורים את ביתיה. המצב היה מתוח ומסוכן מאוד. האם אפשר לסמוך על השחרור והדיחוי המוזר? יום אחד הודיעו ההורים שיש להם הפתעה. ביתיה תבקר אותנו ביקור קצר עם האימא הגויה. שמחנו מאוד, במיוחד כאשר ראינו שביתיה מרגישה בבית. אכלנו ביחד ארוחת צהריים וברכנו ברכת המזון. האימא הגויה גם כן ברכה, היא הצטלבה ושילבה את אצבעותיה. ברגע זה עשתה גם ביתיה בדיוק כמוה. נדהמנו, ביתיה שלנו מתפללת כנוצריה. אבא ואימא קמו ויצאו מהחדר. אחר כך חזרו ודיברו עם האימא של ביתיה. הם הסבירו לה שאומנם חשבו שביתיה תחזור עימה, אבל המצב כעת אינו כל מסוכן, ולכן הם מעדיפים שביתיה תישאר בינתיים אצלנו. אותה אימא הייתה מופתעת, אבל עזבה אותנו בידידות. ההורים היו נרגשים מאוד ואמרו לנו משפט אחד: קיבלנו אתכם כפיקדון מהקדוש ברוך הוא. איננו יודעים מתי אנו מחויבים להחזיר את הפיקדונות, אבל נחזיר אתכם כיהודים. ביתיה החזירה את נשמתה טהורה לבוראה ביום רביעי, ח' באדם, תש"ה, במחנה ברגן בלזן. והיא בת 5 שנים ו-4 חודשים. את נשמתה החזירה כילדה יהודייה, כהבטחת ההורים. ביתיה מתה מרעב ומתת-תזונה. אימא ואחות הגדולה בלה עשו למעלה מיכולתן להציל את ביתיה, אך ללא תרופות, ללא אוכל וללא תנאים מינימליים, הדבר היה בלתי אפשרי.
ביום אמר הוא חק באדר צו שמהי, הביאו את גופתה של בידיה אל שער המחנה, ומשם למשרפה. על יד השער אמרנו קדיש. שנים אחרי זה השתתפתי בשיעור לנשים אצל הגברת רבי רבוביץ', זכר צדיקה לברכה. היא לימדה את פרשת הגר, ויחקו המים מן החמת, ותשלק את הילד תחת אחד הקצירים, ותלך ותשב למנגד, הרחק כמתחרי קשת, כי היא אמרה, אל אראה במות הילד. הגברת נחמה ציטטה את הרב הירש, אמא היהודיה לא הייתה עושה דבר כזה, ותשלח את הילד ומתרחקת בטענה על הרי במות הילד. אמא היהודיה הייתה נשארת עם ילדה עד משימתו האחרונה. נדהמתי מתגובתן של הנשים בשיעור. כולן טענו שהיו נוהגות כמו אגר. נחמה, אשר כידוע לא היו לה ילדים משלה, לא נכנסה איתם לוויכוח והמשיכה את השיעור. אני, שהייתי בברנדזן, לא ראיתי דבר כזה, על ערי במות הילד. ילדים נפטרו בזרומות אימם, כמו שהנביא אומר באיכה, להשתפך נפשם וחד אימותם. כעבור זמן פגשתי את נחמה, הזכרתי את השיעור והוספתי, את צדקת כשהבאת את פירוש של הרב הירש. לא כתוב ותשב מנגד, ולא כתוב ותשב לא מנגד, אלא ותשב לה מנגד. זאת אומרת, לה לטובתה היא. דיברתי עם ברוך ואמרתי לו, אנחנו ביחד צריכים לחפש את החלק המוזיקלי, הדבר הראשון שהוא אמר לי, היידיש אמרתי. זה התקשר לו ישר לסיפור הזה, אתם שוב מוזמנים להצטרף, מכירים כולם.
נעזור לחזרתנו הביתה. השוחד לא החזיק מעמד, ונלקחנו למחנה ריכוז בהולנד, ומשם נשלחנו למחנה ברגן-בלזן שבגרמניה. במחנה זה לא היו תאי גזים. אנשים מתו בתשישות כתוצאה מגולת פרך, חוסר אוכל, השפלות ומחלות. הכי גרועה הייתה העמידה במסדרים כדי לספור אותנו. שעות עמדנו דום, לפעמים פעמיים ביום, בכל תנאי מזג אוויר. תפילת מנחה בשבת. שבת אחרי הצהריים בקיץ תש"ד. השעה הייתה 6:30 לפנות ערב. מאות יהודים חוזרים למחנה רצוצים מהעבודה ורעבים. בכניסתם לשער המחנה חוזרים הגרמנים וסופרים את הנכנסים. מתוך שנאתם הם מונים אותם ביציאתם לעבודה וכניסתם. אבא לא חזר באותה שעה מהעבודה ולא התפלל איתנו מנחה. אנשי הקבוצה שלו, קבוצת בנדיקט, שכולם בגיל העמידה, נענשו והיה עליהם לעמוד עוד שעות אחדות בשער המחנה. התעללות. שבע לא ניסרו די עצים מהבוקר עד הערב, ואולי גילו הגרמנים שאינם עובדים באותה מהירות כמו בימות החול. אבא דאג לכך שבמשך השבוע יחביאו כמות מסוימת של עצים מנוסרים כדי למעט בעבודה בשבת. אולי נתגלה הדבר? כך עמדו הם זכותים ושבורים ליד שער המחנה. שומר האס-אס במגדל הפיקוח דאג לכך שאנשים יעמדו עמידת דום, מבלי לזוז ממקומם. חלפה שעה. שומר האס-אס ירד מהמגדל, ופחד גדול נפל על היהודים. אולי ירד להקות בהם? השומר עבר על פניהם והלך בכביש לעבר בענייני המנהלה. אנשי הקבוצה רשומים ואין חשש שיזוזו ממקומם, אך בכל זאת תחושת רווחה עופפת אותם. השומר נעלם בקצה הכביש ואפשר לעמוד בצורה נוחה יותר ואפילו להחליף מילה. באותו רגע הפתיע אבא את אנשי הקבוצה וקרא בנעימה. אשרי יושבי ביתך עוד יעלו חסלה, ובא לציון גואל, ואני זאת בריתי אותם, אמר השם. התקדל והתקדש מרבה, אתה אחד ושמך אחד ומי כעמך ישראל, ועל מנוחתם יקדישו את שמך. רצה במנוחתנו, קדשנו במצוותיך ותן חלקנו בתורתך, שבענו מטובך ושמחנו בשועתך. חן וחסד ורחמים עלינו ועל כל ישראל עמך. והיא בעלות המנחה. איש האס-אס נראה מתקרב. האנשים שוב עומדים זקופים עד לשעה מאוחרת במוצאי שבת. המשפט בליל שבת. 9 באב תש"ד במחנה ברגן-בלזן. זו הפעם הראשונה שכל תושבי המחנה קיבלו עונש. היום אין אוכל, לא למבוגרים, לא לנשים, לא לזקנים ולא לילדים. סיבת העונש, הגרמנים גילו שמישהו במחנה שרף מזרון, בנימוק שהמזרון היה מלא קינים. זה פשע בא לכופר, זו חבלה חמורה, ולכן הוטל עונש על כל יושבי המחנה, מנער ועד זקן, 9 באב. אמא בישלה מעט דייסה ללא חלב עבור אחותי הקטנה ביטיה, בת 4. בלי תנור ובלי נפט, על מעט קש ובעמל רב. ברגע האחרון, שניים מאנשי השמירה היהודית במחנה. יהיה משפט. וכך דרך ניהולו של המשפט במחנה. נוסף על העונשים שהגרמנים מטילים, חייבים גם האחראים היהודים שבמחנה להעניש את העבריינים. לשם כך נערך משפט פנימי. הגרמנים נהנו לראות כיצד יהודים מענישים את החיים. המשפט של אמא נקבע ליום שישי בערב. ליל שבת נחמו תש"ד. בדרך כלל ערך משפט כזה זמן רב, וכלל דברי תובע יהודי, עדים, דברי הנאשם, הגנת הסנגור ופסק דין של השופטים.
כולם יהודים, אסירי המחנה. אולם משפטה של אימא ערך זמן מועט בלבד. פסק הדין, שלילת מנות לחם ליומיים. אימא ויתרה על זכותה להכחיש חלק מההאשמות המופרזות, ואף ויתרה על השתתפות הסנגור האמור לבקש הקלה בעונש על עבירה של בישול עבור פעוטה בת ארבע. בברגן-בלזן לא הייתה הפרדה מוחלטת במחנה הגברים למחנה הנשים, ובמשך היום אפשר היה להיפגש. ישבנו בליל שבת והמתנו לשובה של אימא ממקום המשפט. כאשר סיפרה על פסק הדין, שאלתי אותה מדוע המשפט היה כל כך קצר ולמה לא ניצלה את זכותה להכחיש לפחות חלק מהאשמות. מדוע לא אמרה שבאותו יום לא חילקו כלל אוכל ועל כן בשלה דבר מה עבור הבת הקטנה? אימא לא ענתה. ראיתי שהיא נרגשת מאוד. העזתי ושאלתי פעם נוספת, ואימא ענתה, לא היו שם רק שופטים, תובע וסנגור, ישב שם גם יהודי שרשם פרוטוקול. כל מילה שהייתי אומרת שם הייתה נרשמת מיד בידי יהודי ובליל שבת. לכן שתקתי, מוטב לרעוב מעט יותר מלגרום לכך שיהודי יכתוב בשבת. המניין בסכנה. מאז הגענו לברגן-בלזן, קיימנו תפילה בציבור בצריף שלנו מספר 11, ולאחר מכן בצריף מספר 20. התפללנו וקראנו בתורה בימות החול, בשבתות ובחגים. באחד מימי חול המועד סוכות תש"ה, נמשכה התפילה עד המפקד שלפני העבודה. אנשי אס-אס פשטו על המחנה והפתיעו אותנו באמצע תפילת המוסף. עד היום מהדהדות באוזניי הצעקות והקללות שלהם, רק למלמל אתם יודעים. הגרמנים היכו ללא הבחנה ואף שברו חלק מהשולחנות המעטים שהיו בצריף. אבל לא הבחינו בארגז בו היה ספר התורה. לבסוף קראו לאחראי על הצריף יוסף גרונמן והיכו באגרופיהם. המניין התקיים כבר במשך 9 חודשים, והייתה זו הפעם הראשונה שהמניין גרם לסכנת נפשות. בצהריים נקרא אבא אל מר גרונמן, שלא היה שומר מצוות, אך היה יהודי אמיץ. אבא חשש שאכן נסתם הגולל על המניין. אמנם רק אבא נקרא לפה בפניו, אבל נלוויתי אליו. מר גרונמן אמר, מר אמנואל, אתה רואה את החבלות שספגתי? הכל קרה בגלל המניין שאתה מארגן. אני מבקש ממך להימנע מלקיים מניין בשעת המפקד, אבל אל תבטל את המניין. עבור התפילה שלך אני מוכן לקבל מכות. ראיתי כיצד אתה מתפלל וכיצד אתה משתדל שהמניין לא יפריע לאיש. שכתוב בספר, שמר גרונמן לא היה שומע מצוות. אינני חושב שבלקסיקון של הקדוש ברוך הוא קיים המושג הזה שומר מצוות ולא שומר מצוות. מה שכן ידוע, שהשאלה הראשונה ששואלים בן אדם בישיבה של מעלה, נסעת ונתת באמונה. מר גרונמן, דוגמה אדירה של איך שאדם יכול לקנות את עולמו בשעה אחת. המצב הלך והחמיר מיום ליום. צורפו למחנה אלפי אנשים נוספים. הצפיפות הייתה בלתי נסבלת. 3 קומות של מיטות, 2 אנשים במיטה. תוך חודש אחד, שבת 1945, נפטרו זה אחרי זה, אחי שלום, אחותי הקטנה ביטיה, ואחי הבכור אלחנן. לקראת סוף המלחמה הוכנסנו אמי
אחי יונה, אחי דיבר על ואני, לרכבת בהמות שנסע מזרחה. שני אחי, שמואל ושלמה, נשארו חולים בברגן-בלזן. אחי שלמה לא הציג מעמד ונפטר ימים אחדים לאחר השחרור. הרכבת בה נשלחנו להשמדה נסע במשך כשבועיים בין החזיתות של בעלות הברית והאנגלים ממערב והרוסים במזרח. בשבועיים אלו לא ניתנו לנו אוכל ושתייה. ברכבת זו נפטרה אמי בה' אייר 1945. הוציאו אותה מהקרון והניחו אותה ליד פסי הרכבת, כפי שעשו לעוד רבים שנפטרו במהלך המסע. אני לא יודע עוד כמה ימים אחר כך המשיכה הרכבת עד שנעצרה ושנתקלה בצבא הרוסי וחיילי האס-אס ברחו. רבים מאלו שנשארו בחיים ברכבת יצאו לחפש אוכל בבתים בכפר, התנפלו על האוכל ומתו רובם. למזלי, הייתי חלש מדי ונותרתי שוכב ברכבת זו, ברכבת. זו הפעם היחידה שבזכות זה שלא אכלתי, ניצלתי. טופלתי בבית חולים שדה שהקימו הרוסים עבור הניצולים. ממקום השחרור הרכבת נשלחו אנשים חזרה להולנד. קודם נשלחו היתומים, שלא היה מי שידאג להם. כאשר אחי יונה שאל את אחריי למה אותנו לא שולחים, תשובתו הייתה, חכה עוד יום יומיים, עד שברוך ימות, אז תוכלו לנסוע בלעדיו. אין שום סיכוי להביא אותו. אישה שהכירה את משפחתנו והייתה אחות מקצועה, דאגה להביא אותי לבית חולים בגרמניה. ומשם הוא עבר איתי לכמה בתי חולים בהולנד. ושם התגלה שיש לי גם שחפת. כעבור שנתיים לקה אותי משפחת בן אסן, שלא היו לה ילדים, והכניסה לביתה חמישה יתומי מלחמה, ואפשרה לי ללמוד מקצוע. בתקופה זו הגיע אלינו שליח מהארץ. היה זה לא אחר מאשר אביו של הרב בני, נפתלי לאור, אשר נשלח על ידי בבנימין מינץ ממנהיגי פועלי אגודת ישראל. הרב בני נקרא לשמו. ב-1950 עליתי ארצה עם שלושת אחיי הנותרים. למדתי שנה בישיבה והצטרפתי לקיבוץ שעבים, שם הייתי 15 שנה. היום יש לי ברוך השם חמישה ילדים נשואים, 28 נכדים ושבעה נינים. במשך למעלה מ-60 שנה חיינו בהשלמה עם ההכרה שאין לאף אחד מששת בני משפחתנו המתים מקום קבורה. לפני כשנתיים, בדרך מקרית ביותר, התברר לנו שאמי נקברה. ביום הזיכרון של השנה, אחרי 66 שנה, זכינו להקים מצבת זיכרון עבורה ועבור עוד 10 אנשים שנפטרו באותו היום ונקברו באותו המקום. לסיום, אקריא לכם חלק מהתרגום העברי של הדברים שנסעתי בגרמנית שם, בעיירה לונבורג, בגרמניה. בטקס שאורגן להפליא עבורנו על ידי הגרמנים. להלן חלק ממה שאמרתי. אני מאמין בך בריבונו של עולם, באמונה שלמה. אף פי כן יש לי הרבה שאלות. למה אני נשארתי בחיים? אבא לא נשאר. אמא לא נשארה. אלחנן לא נשאר. שלמה לא נשאר, שלום לא נשאר, ואפילו לביתיה הקטנה, ידה יפיפיה בת 5, נתת למות בברגן-בלזן.
אני מוציא את עצמי מהרהר באמירתו של הנביא ירמיהו, טבחת, לא חמלת. כשאבותי ושלושת אחיי, וששני הוריי נגמרו לנגד עיניי, ואותי ראו אותי יתום, הייתי נער בן 15 במשקל 24 קילוגרם. מחושה ומרעב לא יכולתי אפילו לעמוד. כאב לי שאין לי אפילו קבר לעלות ולבכות עליו. זמן קצר לפני סוף המלחמה, העמיסו אותנו רכבת עם קרנות להובלת בהמות. בדרך כלל, בהובלת בהמות, המוביל מעוניין שהבהמות יגיעו בריאות ושלמות ליעדן. אותן דרסו בצורה כזו שרבים לא היו יכולים לשרוד למסע הזה. היה ברור שלמי שהוביל אותנו לא היה אכפת כמה ואיך ימותו במהלך המסע. סגרו עלינו דלתות, וחושך מצרים הסתרר, בקושי אוויר לנשימה, וכמובן שלא היו שירותים. במצב הסניטרי היה היום סירחון ולחלוק שאתם לא יכולים אפילו לדמיין. ומדי פעם הרכבת נעצרה על מנת להוריד את הגופות שקפצו במרכאות יותר מדי מקום. באחת מהעצירות האלה ירדתי מהרכבת לחפש מעט אוכל וקיבלתי ביצה אחת מעיקר. הבאתי אותה לאמא, זה היה הדבר האחרון שאמא אכלה. זמן קצר אחר כך נפטרה, זה היה בדיוק היום לפני 66 שנה. היינו חולים, משתשים, לא ידעתי איפה הורידו אותה ומה נעשה בגופתה. בשנה האחרונה התגלתה לנו רשימה שכתב יופ וייס, שהיה יודן אלטסטר בברנברזן, ושהיה על הרכבת ורשם מי נפטר, מתי, איפה הוא עד מרכבת והאם נקבר. לאחר 66 שנים, אני מוצא נחמה מסוימת במחשבה שאני עומד סמוך למקום קבורתה של אמא. כששכבתי רעב וחולה ברכבת הנוראה ההיא, לא חשבתי שיש לי סיכוי. ואגיד לכם את האמת, בשלב מסוים כבר לא היה אכפת לי. במעמד זה אני מרגיש על בשרי ממש את חזון העצמות היבשות של הנביא יחזקאל. כה אמר השם אלוקים, מעבר רוחות בואי הרוח ופחי בהרוגים האלה, ויחיו. ותבוא בהם הרוח, ויחיו, ויעמדו על רגליהם חיל גדול מאוד מאוד. ויאמר אליי, בן אדם, העצמות האלה, כל בית ישראל האימה. הנה אומרים, יבשו עצמותינו, ועבדה תקוותינו, נגזרנו לנו. לכן הנבא ואמרת עליהם, כה אמר השם אלוקים, הנה אני פותח את קברותיכם ועליתי אתכם מקברותיכם עמי והבאתי אתכם אל אדמת ישראל. וידעתם כי אני השם בפתחי את קברותיכם ובהעלותי אתכם מקברותיכם עמי. סוף ציטוט. כי מי היה יכול לדמיין אז שהיתומים התלושים קלי נידף ברוח שהיינו אז נעלה מן הקבר ונקים משפחות. אחיי ואני ניסינו, הקמנו משפחות, חלק מצאצאינו כאן איתנו היום, וחלקם הגדול נשאר בישראל, מדינה שקמה בתוך השבר הגדול ההוא. אני מודה לכם על ההקשבה. אומרת תודה גם לברוך, אנחנו ממש שכנים ולמדנו
לקח את האירוע הזה עד שבאתי לבקר את השכנים שלי, שמעתי עוד קצת דברים וקראתי עוד הרבה מעבר למה ששמענו היום בספר, שאחיך הגדול כתב, נכון? אנחנו נסיים עם המסורת שיש לנו עם הניגונים, מקדש מלך, אתם מוזמנים, מתבקשים, להצטרף אל השיר.